זה פרויקט דוקומנטרי כזה? שאת, לא, רק אני והמצלמה, לא צוות צילום, לא כלום. אני בא לאנשים, דופק בבית, בדלת, לוקח את התשובות הכי מעניינות, ואני עורך מזה ביחד קטעים לפי נושאים, ואז הכל הופך להיות, זה באמת כזה פרויקט שאומר משהו על ה... שאומר. אומר משהו על, על, על הפער שיש בין, ה, בין החלומות שלנו והמציאות שאנחנו חיים בה. איזה שלוש משאלות היית מבקש מדג זהב שיגשים לך? כסף, בריאות, שלום עולמי. כסף, בריאות למשפחה שלי ושלום עולמי. בריאות. בריאות. שיהיה לי הרבה כסף. מלא כסף. אהבה ושלום. קצה כסף. בריאות, כסף. שלום עולמי. בריאות וכסף. בריאות, שלום. בריאות, שלום עולמי. שלום בינינו. ושלום. לעם ישראל, שלום. שלום עולמי. שיהיה שלום. אולי אפילו שלום. שלום עולמי. שים שלום בינינו. משאלה אחרונה. שלום עולמי. שלום עולמי. אתה צוחק עליי, שלום עולמי? ואז שקדי מת. זאת מהות הקיום של העולם. מתפשט בקצב מדהים. אנשים התפרקו מנשקם. אנשים התפרקו מנשקם. אנשים התפרקו מנשקם. תדקו חרבות. אם אתם הייתם תופסים דג זהב? מי? דג זהב, קסום, מדבר, שמבטיח לכם איזה משאלה שאתם רוצים. אני רוצה שתיאטרון שלנו יהיה מפורסם בכל הארץ. לא, בכל כדור הארץ. הייתי מבקש שיזמין אותי לפרמיירה, שישמרו לי כיסא מאחורי... גמד אילם, שגם לא יסתיר וגם לא יפריע באמצע הסגנה.